טוב, שלום לכולם. אז ברוך השם, אנחנו מתחילים כמה שיעורים על מצוות פריה ורבייה. המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על מצוות פריה ורבייה. וכמובן, כל דבר שהוא ראשוני יש לו חשיבות, כן? אז למה הקדוש ברוך הוא דווקא המצווה הזאת הוא פותח איתה? זה לא רק שהקדוש ברוך הוא פותח דווקא המצווה הזאת, אלא גם כן הוא חוזר על המצווה עוד פעם לנוח. אנחנו רואים את זה גם בפסוקי הברכות. בואו נראה את המקורות, נראה את הדברים בפנים. אז תקלו אצלכם מקור 1 א', ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלוהים, ואומר להם, פרו ורבו, מילאו את הארץ, כבשו, ארדו בדגת הים, בעוף השמיים, וכל חיה רומסת על הארץ. אז הנה אנחנו רואים קדוש ברוך הוא, מצווה ראשונה צריך לפרות ולרבות, למלא את הארץ. קדוש ברוך הוא חוזר אל המצווה לבני נוח, כן, בראשית פרק ט', פרו ורבו, מילאו את הארץ, שוב פעם, ואתם פרו ורבו, שירצו בארץ, ורבו בה. מתי לראשונה עם ישראל אנחנו רואים שהוא מקיים את המצווה הזאת? אז במקור 1 ג', ביציאת מצרים, הכתוב מעיד עליהם ובני ישראל, פרו וישרצו והרבו ויעצמו במאוד, ותמלא הארץ אותם. כן, אז התורה מעידה שעם ישראל פרה ורבה, קיים את הציווי הזה. כמה היה מעם ישראל? ויסעו בני ישראל מרמסי סוכותה כ-600,000 רגלי הגברים לבד מטף, כן? אז רק גברים בני 20 עד 60, 600,000 גברים, כן? זאת אומרת שסך הכל פחות או יותר, מינימום מנה עם ישראל, 3 מיליון אנשים, כן? את הערך הזה של הריבוי, זה לא רק נגמר פה, אלא גם כי אנחנו רואים את זה בפסוקי הברכה. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם, ברך אברכך, איזה ברכה הקדוש ברוך הוא יכול לצוות לאברהם? מה הקדוש ברוך הוא יכול לצוות את אברהם? אומר אברהם, הרבה זרעך ככוכבי השמיים, ככל אשר על שפת הים. אז הנה הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, מה זה ברכה? הרבה ילדים. ליצחק אותו דבר, הרביתי את זרעך ככוכבי השמיים. ליעקב גם כן, היה זרעך כאפר הארץ. אותו דבר בפסוקי הברכה. ויקרא כ"ו פסוק ט', פניתי אליכם והפרתי אתכם, והרביתי אתכם. משה רבנו, כשהוא מברך את עם ישראל, אותו דבר, הוא מברך אותם על הפריה ורבייה, וגם ברמיה, וגם בנביא יחזקאל, וזה חוזר על עצמו. בקיצור, אנחנו רואים פה שהפריה ורבייה זה חלק משמעותי בעצם מהברכה מעם ישראל, אחד המצוות החשובות והבסיסיות. אז בואו ננסה להבין מה הטעם של המצווה. תסתכלו אצלכם, מקור 2, א'. חב, אתה רוצה לקרוא לנו? כן. חב. ספר החינוך מצווה א', כשורשי מצווה זו כדי שיהיה העולם מיושב, שהשם ברוך הוא חפץ ביישובו, כי בכתיב לא תהו ברעה לשבת יצרה, והיא מצווה גדולה שבסביבתה מתקיימות כל המצוות בעולם, כי לבני האדם ניתנו ולא למלאכים שלו. כן, אז הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לנו, מה הטעם של המצווה? שיהיה עולם, בשביל מה בראתי את כל העולם? ככה הרמב״ם גם כן אומר את אותו דבר, וזה על פי גמרא בעצם, שקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שיהיה מיושב. בשביל מה קדוש ברוך הוא ברח בשישה ימים, ופירט לנו בדיוק איך הוא ברא את העולם? מאלף עד תף, לא חיסר שום דבר, את כל הכוכבים, כל הגלקסיות, כל היצורים, מהגדולים עד הקטנים. בשביל מה הוא עשה את זה? בשביל שיבוא דור ויגיד, זו, אני לא רוצה להביא יותר ילדים, ומה הלאה? אז העולם יהיה חרב בעצם, אז העולם לא יהיה לו המשך, לא יהיה לו קיום, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? לכן אומר ספר החינוך והרמב״ם, הקדוש ברוך הוא חפץ, חפץ ביישוב העולם, הוא חפץ שיהיה מי שימשיך את הדרך. אבל מה נעשה שבימינו גם הערך הזה הוא לא כל כך פשוט. היום בעולם הגדול, היום יש תפיסות שאומרות, מי ממש צריך להביא הרבה ילדים? לפני שהבאת את הילד, שאלת אותו אם הוא רוצה להיוולד? אולי הוא לא רוצה להיוולד. אתה יודע, זה אגואיסטי. זה אגואיזם מוחלט. אתה חושב על עצמך, אומר, אני אביא את הילד הזה, איזה חמוד, איזה כיף לנו, משפחה, ואתה הכרחת אותו על כורחו, קלית אותו במשך כל השנים האלה, בתוך הבית שלך. זה לא בסדר. יש עוד טענה אחרת. גופי ברשותי. אני לא חייבת להיות עבד של אף אחד. אני לא מוכנה לגדל ילד במשך 9 חודשים, שיהיה בתוך הבטן, זה פוגע לי בבריאות, זה פוגע לי בגוף. אחרי זה אני אשמנה, לא רוצה. למה, מה קרה שאני אביא ילד? ויש מי שיגיד, טוב, אולי נביא קצת ילדים, אבל בוא נעשה את זה באופן מבוקר. כן, בוא נעשה את זה תכנון משפחה, נתכנן את המשפחה. ילד בגיל 28,
בגיל 34, ובגיל 40 נאמץ חתול. מתכנן את המשפחה, למה לא? יש כל מיני טענות בעולם לצערנו, וזה לא מובן מאליו כאילו שלהביא חיים לעולם זה טוב. אולי להביא חיים זה לא טוב. אנחנו לא בירידה. אז האם אנחנו בירידה או לא? שאלה טובה שאלת. יש ירידה שלילית בעולם? משנת 1950 ועד ימינו, ירידה של 50% בילודה בעולם. בסדר? 1950, הממוצע העולמי של הפריון היה 5 ילדים לאישה, כיום הממוצע זה 2.4. בסדר? מדינות, חצי, לא חצי, רוב המדינות שחיות במדינות מתפתחות, כן, למשל ה-OECD, אז כמעט רוב ככל המדינות הן מתחת לממוצע כדי שיהיה המשך לקיום של האוכלוסייה באותה מדינה. זאת אומרת, אם צריך שיהיה 2.1 כדי שיהיה המשך, שאותה אוכלוסייה שקיימת במדינה הזאת, היא תמשיך להתקיים באותה מידה גם עוד 20 שנה, 40 שנה, צריך להביא 2.1, זה הממוצע של ילדים שצריך למשפחה. אז כרגע המצב הוא שכל המדינות המתפתחות זה פחות מזה. כן, פחות מזה. יוצא בעצם שהיום הממוצע הוא 2.4, איך יכול להיות? פשוט כי במדינות הנחשלות יותר, למשל במדינות אפריקה, במדינות אודו, נפאל, מדינות שיש פחות פיקוח על הנושא של הילודה, ושם מביאים ילדים יותר באופן חופשי, שם יש הרבה יותר ילדים, ואז זה מאזן בעצם את הממוצע עולמי, כן? זה מאזן שזה יהיה 2.4, כשהם מביאים פחות או יותר 5 ילדים, כן? זה הממוצע אצלם. זאת אומרת, תבינו אצל האירופאים, תרבות האמריקאית, מה הממוצע שם. הממוצע הוא מאוד נמוך. זה אומר שזה מדינה שהיא מחלת עצמה, זה מתחת ל-2. זה אומר שעוד כמה מאות שנים, המדינות האלה, אין המשכיות, יהיה רק זקנים ופחות צעירים. בשנת 2022, ברוך השם, השיעור של הפריון בישראל היה 2.95 ילדים בישראל, בממוצע למשפחה, לאישה, שזה יותר מכל מכל הממוצע של המדינות ב-OECD. רציתי לתת לכם עוד נתון מעניין, כן? אז דיברנו קצת על חלק מהטענות, למה יש ירידה, אז תשימו לב לנתון הזה, בשנת 1900 היו בעולם 1.65 מיליארד בני אדם, זה 1900, כן? 1.65 מיליארד, תשימו לב, היום אנחנו 120 שנה אחרי, כמה בני אדם יש? 8 מיליארד בני אדם, אנחנו כבר נמצאים. 1999, 6 מיליארד בני אדם, כן? אז 1999 עד ימינו, כמה זמן עבר? 24 שנה, ב-24 שנה הוספנו, העולם הוסיף 2 מיליארד בני אדם. זאת אומרת שעוד 50 שנה יהיה עוד 4 מיליארד בני אדם. ועוד 100 שנה כמה יהיה? יהיה יותר מעוד 4 מיליארד, כי אוכלוסייה גדולה גם היא מכפילה את עצמה יותר מהר, נכון? שהוא קצב העצה כזה. אז יש אחת הטענות אז שלמה צריך להביא קצת ילדים, כי יש התחממות גלובלית, כן? מי שלמד ביולוגיה מכיר בטח את המושג הזה של בית גידול סגור, נכון? שמעתם על המושג הזה? בית גידול סגור, מה זה אומר? אז בית גידול סגור למשל, זה אם אתה לוקח למשל קופסת נמלים. אז ברוך השם יש סגסוג, יש אוכל, אז הם גודלים, מביאים יותר אוכלוסייה, מתרבים, אבל מגיע שלב כלשהו, כיוון שזה סוג של תא זכוכית כזה סגור, שכבר נגמר מתישהו הספקה של המזון, נגמר המקומות איפה שאתה יכול לבנות, קנים, איפה שהם יכולים להתאכסן שם, ואז מה קורה? יש פיצוץ אוכלוסין, וזהו, כל הקן הולך למות. אז יש מי שאומר שכדור הארץ זה אותו דבר, זה בית גידול סגור, מתישהו הולך להיגמר כל המשאבים, אנשים לא יהיה להם איפה לחיות, לא יהיה להם איפה לגור, לא יהיה יותר אוכל, וכולם ימותו. אז לכן הם אומרים, צריך להירגע, בוא נוריד את הכמות. בסדר? זה הטענה שלהם, למה לא להביא כמה שפחות ילדים. האם זה נכון או לא? אז א', השאלה היא, האם גם גויים צריכים להביא ילדים? יש להם מצווה להביא ילדים או לא? מה אתה אומר? יש להם את זה במצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח זה כלול?
זה לא כלול, נכון? אז באמת, הגמרא בסנהדרין מפורש אומרת שגוי לא מצווה בפריה ורבייה. בסדר? סנהדרין נ"ט עמוד ב'. אבל רגע, אבל אדם הראשון הצטווה להביא ילדים. נכון? פרו ורבו, וגם נוח אמרנו. אז איך יכול להיות? פשוט זה, הם לא חזרו ונצטוו. כל דבר שנצטוו בני נוח, אבל לא חזרו ונצטוו אחרי מעמד הר סיני, אז זה נחשב כאילו הציווי הזה היה רק לשעתו ולא היה להמשך. לכן יוצא בעצם שבימינו גוי לא מצווה בפרי ורבייה. מצד שני, אם גוי מביא ילד, הוא מקיים מצווה או לא? הוא עושה בזה את רצון השם או לא? אז מצווה אולי הוא לא מקיים, אבל האם זה רצון השם? רצון השם שהעולם יהיה מיושב או לא? ודאי, אז הוא ודאי שהוא מקיים את רצון השם. אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בכוונה מביא את הגלים, ידוע שהקדוש ברוך הוא מתערב דרך ההיסטוריה, יכול להיות שבכוונה הוא מביא את אותם תנועות, את אותם אנשים שרוצים למעט בילודה בעולם, כי אני לא יודע אם הקדוש ברוך הוא מסתכל למשל על הודו, או על סין, או על נפאל, על הרחובות שם, איך הם עמוסים, על הספיפות אוכלוסין, ועל המקרים הרעים, על הסחר בילדים וסחר בנשים, והעוני הגדול שיש שם, ילדים עם, לא יודע מה, עם כל מיני נזקים נפשיים וגופנים שיושבים בצדה הדרך, מבקשים כסף מתיירים, ההתעלולויות שיש שם, והפיצוץ אוכלוסין, אתה רואה רחובות מפוצצים, יש פקק של אופניים, לא של פקק של אנשים, לא של מכוניות. לא יודע אם נשאת הקדוש ברוך הוא, האם זה רצונך שהעולם יהיה מיושב, האם הוא אומר, ודאי, ככה אני רוצה, מה זאת אומרת, זה כל האווירה, את זה אני רוצה. אני לא בטוח שדווקא ככה הוא רצה, כן? אז זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא דווקא הביא איזושהי תנועה כזאת בעולם, כדי להגיד לאנשים, בוא רגע נחשוב על הדרך שלנו, איך אנחנו משתלטים פה על העסק, איך אנחנו דואגים לעולם. אין עניין רק להביא ילדים, ואז אנשים ימותו ברעב, ואנשים ינוצלו לרעה. אלא צריך להביא ילדים וגם לדאוג להם, לדאוג לחינוך, לדאוג לרווחת הכלל. כן? אז כנראה התנועות האלה יש בהם צד טוב שאומר, בוא נדאג לעולם, בוא נדאג גם כן לפתח אותו. הבעיה היא שמי שמדבר את הקולות האלה, של להפסיק להביא ילדים, זה דווקא המדינות שכן מתקדמות וכן יש להם יכולות לדאוג לבני אדם. שכן הם חיים ברווח. אתה רואה בעל ואישה חיים ב-700 מטר מרובע, או אפילו ב-200 מטר מרובע, בית ענק, שיכול להחסן כנראה כמה משפחות טובות בסין או בהודו, והם חיים בבית ענק עם עוזרת פרטית ובריכה ושתי מכוניות. בית כל כך גדול וכמה ילדים יש להם? שתי ילדים במקרה הטוב, כן? למה לא תביאו יותר? אז ראיתי שאשתי סיפרה לי שאחד הנסיכים, נראה לי זה הנסיך ארי ואשתו, קיבלו אות הוקרה על זה שהם החליטו להביא רק שתי ילדים ולסגור את הבסטה, על זה שהם דואגים לשמירת הסביבה. ואני אומר לעצמי, ריבונו של העולם, הם הולכים לקבל האנשים האלה, הם מנהיגים, נכון? כל העולם בעצם מסתכל עליהם, והם יכולים להשפיע, הם מקבלים חינוך טוב, יש להם אמצעים טובים. אם הם ממעטים בילדים, בשעה שמדינות, שהם ממש בקשיים כלכליים, בקשיים לימודיים, קשיים בריאותיים, ממשיכים להביא הרבה ילדים, אז מה יקרה בסופו של דבר? כל האנשים המתפתחים, המדינות המתקדמות, שיש להם יכולות בעצם להביא ילדים לעולם ולדאוג שהעולם מתפתח, יפסיקו יותר ויותר להביא ילדים, ומי בינתיים יביא הרבה ילדים? אותן מדינות נכשלות. אז מה עשינו בזה? הפוך. כן, אני חושב שאותם אנשים מתקדמים צריכים להגיד, הפוך, אנחנו צריכים להביא ילדים להוליד דור שידאג לעתיד, דור שיהיה יותר אחראי, דור שינסה לקדם את הנושא של ההתחממות הגלובלית, אולי בנושא אחר, שידאג לנקיות של העולם, כן? ידאג לנושא המחזור, באופן יותר טוב ממה שאנחנו עשינו, אבל עד זה אתה צריך להביא ילדים, שקבלים חינוך טוב, במדינות עולם שלישי, כשהמאבק הוא רק לשרוד, רק לגמור את היום, להביא אוכל לבית, לא נראה לי שמה שמעניין אותם כרגע, זה לשמור על העולם, ולא יודע מה, שהעולם ימשיך להתקיים לדור הבא, כרגע הם במאבק הישרדות, אז עליהם דווקא אולי היו עושים טוב, יפה, אותם מדינות מתקדמות, אם היו מנסים לעזור להם רק לדעת איך לתכנן משפחה, להביא להם אמצעים כדי לשלוט על הילודה. כן? כי גם זה אפילו לפעמים אין להם. אז לפעמים זה נראה כאילו העולם מאבד את השפיות, את ההיגיון. בכל אופן, לענייננו יוצא שאנחנו ודאי מצווים על פריה ורבייה.
בסדר? והקולות שאנחנו שומעים בימינו זה להביא ילדים, מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה טוב? יש סרט ביוטיוב שנקרא נולדה בדחאו, כן? שבעה תינוקות שנולדו במחנה הריכוז דחאו בתוך מכונת המוות הזאת. שבעה נשים שונות הגיעו בשלבי הריון שונים, וכל אחת הצליחה לשרוד את התופת שהיה שם. והנה הסרט הזה ביוטיוב מתאר סיפור של אישה אחת. הנכדה בעצם היא מתאר את הסיפור של האמא שלה שהיא הייתה תינוקת. והיא ברוך השם ניצלה אותה אמא, היא ניצלה בעזרת סיוע של רופא יהודי שגם הוא היה אסיר באותו מחנה, הוא היה במצב גופני נורא, וכל השבעה נשים מספרות את כל התלאות, המסירות נפש שכל צריכים להחביא את התינוק, את כל הקשיים שהם עברו בדרך, ובסופו של דבר ברוך השם כל השבעה נשים יצאו עם התינוקות האלה. כן? מה הסרטון הזה? מה המסר העיקרי שיוצא מהסרטון הזה? מה אתם אומרים? מספק אין ספק, יוי. מה המסר העיקרי? זה נכון לחשוב שיהיה גם מוריד יפיות תוך ספר ותוך... שמעת? נכון הדעות האלה שאתה מוריד יפיות תוך עולם שהוא רע וכל זה, אתה מתבטל ומעט לא ליגד... זאת אומרת, אפילו אם בתוך השואה אישה מחליטה למסור את הנפש ולהביא ילד, מה היא בעצם אומרת, חיים זה טוב או רע? חיים זה טוב, עצם החיים זה טוב. הנה אנחנו אומרים בימים הכי קדושים של השנה, הכי חשובים של השנה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בתפילת העמידה, הרגע הכי חשוב, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים. כמה פעמים אנחנו מזכירים את זה? תשימו לב, בכל תוספת שאנחנו מזכירים בתפילה, אנחנו חוזרים ואומרים את זה, ברכת בחיי המתים, מי כמוך אהב הרחמה זוכר את צורה ורחמים לחיים, במודים זוכרנו לחיים, בשים שלום, בספר חיים, ברכה ושלום, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה מלך שהוא חפץ בחיים, לחיים טובים תחתום אותנו, לשלום תחתום אותנו. אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא שהוא חפץ בחיים, אז להביא ילד זה לא טוב. אפילו הדבר הזה, להביא חיים לעולם, גם הדבר הזה הוא יתערר. משלה בסנהדרין כ"ד עמוד ב' אומרת שהמשחק בקוביה הוא פסול להעיד. כן? למה הוא פסול להעיד? כי הוא לא מתעסק ביישובו של עולם. מה זאת אומרת? מה הבעייתיות? הוא חושב מה אני יכול לקבל. במקום לפתח את העולם, לנסות להביא חיות לעולם, להזרים חיות אפשר לא רק דרך להביא ילד, אפשר להזרים חיות גם כן דרך פיתוח, דרך שכלול, דרך התקדמות. כשאתה נכנס לחדר ואתה מעלה חיוך למישהו, אז אתה כרגע נתת לו איזשהו זרימת חיים. כן? אם שמחים שאתה נכנסת לחדר, אז זה אומר שאתה בן אדם שהוא מעניק חיות. כן? על הקדוש ברוך הוא אנחנו אומרים, בתפילה מחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית. בכל רגע, קדוש ברוך הוא מחדש את העולם. זאת אומרת, מספיק רגע אחד של היסח דעת, והכל היה מתבטל. קדוש ברוך הוא במשך 5,783 שנים שהעולם קיים, לא היה רגע אחד שהוא לא יזרים חיים לעולם הזה. לא היה רגע אחד שהוא אמר, לא כדאי, חיים זה לא טוב. אז אנחנו לומדים ממנו שלבנות, לפרוט, להעניק חיות, כל שכן להביא נשמה חדשה לעולם, ודאי שזה דבר עצום. הגמרא בתענית כ"ג ג' עמוד ב' מספרת על חוני המעגל, כן? מספרת שהוא ראה אדם אחד, פגש אדם אחד, שהוא נוטע עץ חרוב. אמר לו, בשביל מה אתה נוטע? אמר לו, עוד כמה שנים זה יביא פירות? אמר לו, עוד 70 שנה. עוד 70 שנה זה יביא פירות? אמר לו, אז בשביל מה אתה נוטע? אז הוא אומר, כמו שהאבות שלי נטו בשבילי, אני דואג גם כן לדורות הבאים ומביא בשבילם. כן? זה היה העניין שלו. אנשים שאומרים בימינו, בשביל מה להביא ילדים לעולם? הרי אתה צריך, אם אתה תביא ילדים לעולם, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לטפל בהם. זה מבזבז המון זמן, זה מבזבז המון כוחות. למי יש כוחות? למי יש זמן כרגע להתעסק עם גידול ילדים? במיוחד אם אתה רוצה להביא 6, 7, 8, מה, זה לא חיים זה. אם ההורים שלו היו חושבים כמוהו, אז הוא לא היה פה בעולם. אם ההורים שלו היו אומרים, בשביל מה להביא ילד אחד? מה, ילד אחד זה לא תרחה? זה לא לקחת אותו לרופא, להחליף אותו טיטולים. לקום בלילה, להעביר לו את הכאבי בטן, לקחת אותו אחרי זה, לעשות איתו שיעורים, שיעורים פרטיים, בית ספר, תיכון, לעבור איתו את כל הקשיים שהוא עובר, ולהיות איתו בכל רגע ורגע, מה זה, זה חיים זה? אז הרבה אנשים מחליטים לא להביא ילדים לעולם בימינו, כן? ואני אומר, אותם אנשים, אם ההורים שלכם היו מחליטים כמוכם, אז אתם היום לא הייתם פה, כן? זאת אומרת, המחשבה שלהם היא בטלה ומבוטלת.
עצם הקיום שלהם מבטל את הדברים שלהם. כן, אתם מבינים את הדבר הזה? כל מילה שהוא מוציא מהפה זה מבטל את הדברים שהוא אומר. כי עצם זה שהוא קיים זה אומר שההורים שלו חשבו אחרת, והעובדה שהוא פה לפנינו. אז זה נורא מצער שיש קולות כאלה, לא מבינים את החשיבות של החיים. אז הקדוש ברוך הוא יצר את התנאים המקדימים כדי שנביא חיים לעולם, והוא אמר איך מביאים חיים לעולם? בעזרת אישה. אז הטור במקור 2ב אומר, התברך שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא חפץ בטוב בריאותיו, שידע שאין טוב לאדם להיות לבדו, ועל כן עשה לו עזר כנגדו. ועוד, כי כוונת הבריאה באדם כדי לפרוד ולרבות. זה כוונת הבריאה, שיפרה וירבה. וזה אי אפשר בלא העזר, ועל כן ציווה הוא להידבק בעזר שעשה לו. אז הקדוש ברוך הוא יצר את התלאים המקדימים כדי לפרוד ולרבות, צריך להידבק באישה. אז זה קשור לסדרת שיעורים הקודמת שהעברנו, על הנושא של בחירת בזוג, מציאת קשר נצחי. אז שמה ראינו את הנושא הזה של מציאת בזוג, ושמה בעצם אנחנו רואים שהכוונה השנייה, חוץ מזה שיהיה עזר כנגדו, זה כדי לפרוד ולרבות. אז מה החשיבות של כל ילד וילד? כן? הסתכלו מקור 3. בוא, לכבוד. לכבוד, תקרא מקור 3. כן, אז המשנה אומרת, אם המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא, זה נאמר רק על המקיים, זאת אומרת הוא שומר את המצב הקיים. אז מי שמביא ילד לעולם, שהוא כבר יוצר מציאות חדשה, הוא יוצא מציאות חדשה, בלעדיו הילד הזה לא היה מגיע. מה, אתה רוצה להגיד לי שאני יכול להחליט להביא ילד? מה, אולי הקדוש ברוך הוא קובע כמה נשמות ירדו, כמה ילדים יהיו לי? אולי זה לא תלוי בי? אז כנראה שהגמרא לא סוברת ככה. הגמרא במקור 4 אומרת לנו רבנן, שלושה שותפים יש באדם. הקדוש ברוך הוא, אבי ואמו. כן, אתם מבינים את הרעיון הזה? שלוש שותפים. אתה שותף עם בורא עולם. אתה ואשתך שותפים לבורא עולם בכבודו בעצמו. זאת אומרת, אתה כרגע יושב פה בכיסא ויכול להחליט האם לחפש אישה שהיא בראש שלי, שהיא רוצה להביא 10 ילדים לעולם, או לחפש אישה שהיא בסבבה, בנחת, מה אתה ממהר? החיים יפים, בשביל מה להרוס לעצמך את העתיד, את שעות הפנאי? 2 ילדים, 3 ילדים. כרגע זה רגע ההחלטה, כן? דיינו, זה תלוי בהחלטתנו. כל האנשים שאנחנו רואים פה בעולם, כמה אנשים? 8 מיליארד בני אדם, נכון? כולם יצאו משתי אנשים. 8 מיליארד בני אדם, תבינו איזה עוצמה, איזה כמות, לא נתפס, יצאו משתי אנשים, מאדם וחווה. כן? אם נלך לנוח ואשתו, אז מנוח ואשתו הביאו 6 ילדים, 6 ילדים יצאו 8 מיליארד בני אדם. אם הם מביאים עוד 2 ילדים, כנראה שהיה היום עוד 3 מיליארד בני אדם. אתם מבינים מה נפקמינה בין 6 ל-8? בהשלכה של זמן זה מדובר על מיליארדי בני אדם. תחשבו לעצמכם איזה עוצמה, איזה חשיבות, איזה זרימת חיים, איך אתה מזרים חיים לאנשים, על ידי מעשה קטן שהחלטת כרגע להביא חיים לעולם. אם בן אדם מביא למשל 8 ילדים, כן? אז בגיל 75 יכול להיות לו 70 נכדים, בגיל 90 יכול להיות לו כבר מאות נינים. כן? זאת אומרת מאות נינים שהם יוצאיך לצאיך. מהמשפחה שלך יצאו כולם ממך ומאשתך. כן? זה מביא לרעיון הזה. בוא ניקח דוגמה. הרב אלישיב, התחתן בגיל, כולם מכירים את הרב אלישיב, נכון? התחתן בגיל 20. עם הבת של רבי אריה לוין. הרב קוק עזר למשפחה של הרב אלישיב להשיג סרטיפיקט בשביל להגיע לארץ, ואז גם כן הוא המליץ להם לשנות את השם משפחה מלווינסון לאלישיב, זה הרב קוק, כן? ופעמים מספר הם אכלו אצלו סעודה שלישית בבית, והרב אלישיב גם כן נהג להתייעץ עם הרב קוק בנושאים הלכתיים, והרב קוק הוא זה ששידך אותו עם הבת של אריה לוין, והוא היה גם כן מי שערך את החופה והקידושים, והוא היה גם כן הסנדק של הבן הבכור של הרב אלישיב, כן? אז הרב אלישיב הוא הביא כמה ילדים? 12 ילדים לעולם, הוא ואשתו,
בדירת חדר וחצי. דירת חדר וחצי פחות או יותר, 12 ילדים. אמנם היה צפוף, אבל הילדים כולם אמרו, שמחה תמיד היה בבית. לא היה חסר שום דבר. אף פעם לא ראית את אמא או את אבא מתלוננים. איזה חיים, איזה צפוף, איזה... לא שמעת אותם. הוא נפטר בגיל 102. מספר צאצאיו מוערך ב... תראו, זה אפילו אפשר להגיד מספר מדויק. מוערך בכ-1400 ילדים. וחייב, היה לו, יוצא חלציו, 1400 ילדים, פחות או יותר. קשה לאמוד, כן? זאת אומרת, הוא כבר ראה דור שישי, נכדה, היה לו שתי נכדי נינים. שתי נכדים של נינים, היה לו בחייו, הוא זכה לראות. הוא חי עד גיל 102, התחתן בגיל 20, 12 ילדים. כל ילד ממשיך בדרכו, מביא גם 10 ילדים, התחתן בגיל מוקדם, והם ככה ממשיכים. גיל 102, 1400 צאצאים. אתם מבינים איזה עוצמה? איזה מטורף. היה סיפור דומה בעיר וירצבורג שבגרמניה. לפני 150 שנה היה בחור צעיר בשם יעקב, שהרוח ההשכלה סחפה אותו, הוא התייתם מההורים שלו בגיל מוקדם, והיא סחפה אותו, ולאט לאט הוא איבד מהיהדות, מהמסורת, אבל הוא זוכר שהוא הבטיח דבר אחד לאבא שלו, הוא הבטיח לו שביורצד הוא יגיד קדיש בבית כנסת. אבל הוא התרחק מאוד, והנה שנה אחת הוא נזכר שעוד מעט מתקרב יום היורצד, והוא אמר, טוב, אני אכנס אולי באמצע התפילה, בלי שישימו לב, זה לא נעים. לא יודע, לא רוצה שעכשיו יתחילו לדבר איתי, זה לא הקטע שלי. אני רק קיים את ההבטחה לאבא שלי. והנה, אמרת קדיש, סוף התפילה, אמר, יאללה, עכשיו זה הזמן לברוח, פתאום הוא מרגיש איזו דפיקה קטנה על הכתף, מסתובב, קבל איזה חיוך כזה חמים, שלום לך, שמי הרב יצחק דוד הלוי, במברגר, אני רב העיר. אומר לו, שלום עליכם, ברוכים הבאים, איזה יופי שהגעת לבית כנסת, כל הכבוד לך, כן? למרות הקושי, אני רואה שבאת להגיד קדיש על היורצת של אבא שלך, כל הכבוד, ישר כוח, אתה לא עזבת את היהדות, הדרך של אביך, זה חשוב מאוד, באמת אתה מוזמן כל הזמן לפה, באמת ישר כוח, ואני מאוד שמח לראות אותך. החום של הרב הזכיר לו קצת הטעם שהוא טעם בילדות, מהיהדות שהוא קיבל בבית אבא, עם הזמן החברים ככה הרחיקו אותו, אבל לאט לאט, כן, עם הזמן הוא, החיור של הרב לא נשכח ממנו, כן? והוא אמר, מה אני עושה? איזה מסלול בחרתי לעצמי בחיים? ולאט לאט הוא החליט ככה להתחזק, לחזור בתשובה. אז הוא בגיל צעיר אמר, זהו, אני חוזר למותר, זה לא רק קדיש שצריך לעשות לכבוד אבא, אלא לכבוד עצמי, צריך לחזור, תחזק. אז הוא, ברוך השם, התחזק, חזר למותר, התחתן עם נערה יראת שמיים, נולדו להם 13 ילדים, היום 150 שנה אחרי, למרות השואה האיומה, יש לו יותר מ-5,000 נפשות, צאצאים, יוצא חלציו. 150 שנים עברו, 5,000 נפשות. תבין מה נפקא מינה בין עוד ילד או פחות ילד? זה מדובר על מספרים כאלה, כן? אלפי ילדים יותר. כמובן אותו רב, מילת עידוד שהוא נתן, מילת חיזוק שהוא נתן, זה מה שזה הביא. חתן עם יראת שמיים, ותבינו עכשיו, כשאני מדבר 5,000 ילדים, כמה מצוות, כמה מעשים טובים, כמה תורה יש בעולם בזכות אותו אחד. תבין, הילד השיבט על העולם עכשיו, כל המצוות והמעשים טובים מסקפים לזכותך, אתה הבאת אותו, הוא הולך בדרך התורה המצוות, עושה קידוש שם שמיים, אשרי יולדתו, זה עובד גם בצד ההפוך, אם תביא ילד שהוא לא הולך בדרך השם, אוי לו לאביו ולאמו, אבל אנחנו שולחים בדרך התורה המצוות, יהודים שכל מטרתם קדש שם שמיים, איזה זכות, איזה מפעל חיים, אתה יכול להתעסק עכשיו, למסור את הנפש וללמוד שעה של לימוד תורה, בשעה שאם אתה עכשיו אומר לביא 10 ילדים, יש לך כל שנייה שהילדים לומדים 10 שעות ככה בבת אחת, ועוד 20 שנה זה כבר 1,000 שעות, ועוד 20 שנה זה 10,000 שעות בכל רגע. ככה זה עובד המעשים טובים. כן, מה הכוח של הבאת ילדים לעולם? יש משמעות עצומה לכמה ילדים צריך להביא לעולם מעוד בחינות. כן? אחת הבחינות החשובות, אחת המלחמות הגדולות שיש לנו עם האויבים שלנו על המדינה, אנחנו עדים לזה בכל רגע שיש פיגועים, יש מלחמות, וכל הפיגועים והמלחמות זה מוריד פחות או יותר מהם, מוריד מהם 10, 20, 100, 1,000, כמה אלפים, כן? יעבדו כל אויביך השם. אמן. אמן. אז נאבדים מהם כמה אלפים. אבל המלחמה האמיתית מה היא? המלחמה האמיתית זה בילודה, כן? הרי בתוכנו חיים עם תעודת זהות כחולה, 2 מיליון ערבים,
כן? שהם מהווים 22% מאוכלוסיית ישראל. בתוכנו יש 2 מיליון ערבים שהם מהווים 22% מאוכלוסיית ישראל. זאת אומרת, מי יקבע מה אופי, מי קובע מה אופי המדינה? האם זה מדינה ערבית או יהודית? כשהקימו את המדינה, היה רוב יהודי, אמרו אנחנו רוצים שזה יהיה מדינה יהודית, אז היה מצוין. אבל כרגע, בתוך מדינת ישראל, כמה מנדטים יש לערבים, פחות או יותר? 15, משהו כזה? זה אומר שאם כרגע הם ממשיכים להביא יותר ילדים מאיתנו, בשלב כלשהו, אז יהיה יותר מנדטים. אם יש יותר מנדטים, אז זה כבר לא יהיה ישראל, זה יהיה פלסטין. אתם מבינים איזה כוח זה, איזה עוצמה זה, הילודה? זאת אומרת שהמלחמה האמיתית, זה לא מלחמה דרך פיגועים ודרך מלחמות, המלחמה האמיתית זה כמה ילדים כל אחד מצליח להביא. כי גם אם אתה מצליח להוריד 50 או 100 מהם, מאותם מחבלים ארורים, שנסים להתכחש למדינת ישראל, אבל עדיין הקצב של הילודה הוא לא משתווה בכלל. מי קובע את אופי המדינה? האזרחים. סוג האזרחים הוא זה שקובע את אופי המדינה. אם אתה רוצה מדינה יהודית, אז צריך להביא ילודה, שיהיה יותר ילודה יהודית. אתה רוצה מדינה ערבית, אז תביא פחות ילדים. תגיד, זה לא טוב להביא ילדים, אתם צודקים. ואז בסדר גמור, זה בדיוק המשאלה של האויב שלנו. בשנת 2020 מספר הילדים בחברה היהודית עמד על 3 ילדים למשפחה, ואצל הערבים 2.99 למשפחה, אחרי שזה ירד. הממוצע העולמי דרך אגב עומד על 1.71 במדינות המתפתחות. כן, תבינו איזה הבדל משמעותי, 1.71 לעומת 3 אצלנו. אז אצל הערבים והיהודים מתפתחים פחות או יותר באותה כמות. כן, כל אחד מביא 3. אז צריך להגביר את הילודה בשביל לגבור על לגבור על אופי. מי יקבע את אופי המדינה? אמרנו, מי שיביא יותר ילדים. לעומת זאת, בסוף המאה ה-20, שיעור הפריון בחברה הבדואית היה יותר מ-10 ילדים ממוצע לאישה. יותר מ-10 ילדים לאישה. אתם מבינים שאם החברה הבדואית היה ממשיכה בקצב הזה גם בימינו, אז הייתה מחסלת לא את התרבות היהודית, גם את התרבות הערבית, את כולם הייתה מחסלת. רק לפי הילודה, לא צריך להילחם, לא צריך מלחמות, לא צריך כלי ירי, לא צריך שום דבר, רק ילדים תביא, זה מנדטים, זה קובע את אופי המדינה, זהו, נגמר הסיפור. כן? אז ברוך השם, חלה ירידה של כמעט 50%. כן? חלה ירידה של כמעט 50% במאה ה-21, זה אומר שפחות או יותר כרגע המוצא עומד עדיין על 5, זה עדיין יותר גבוה מה... זאת אומרת שאם אנחנו לא רוצים שהמדינה, אם אנחנו רוצים שהמדינה תשמור על האופי היהודי, אז אנחנו צריכים להעלות האחוז ילודה שלנו. כן? מי ששם לב לנקודה הזאת, זה לא אני לא אומר את הדברים בשם עצמי, אלא מי ששם לב לדבר הזה, זה הציוני הראשון הכי גדול של מדינת ישראל, שהוא הכריז על המדינה בעצם, אם הוא הראשון של מדינת ישראל, היו ציונים לפניו, אבל הראשון של מדינת ישראל, שהוא בעצמו הכריז על המדינה, היה דוד בן גוריון, נכון? אז דוד בן גוריון, תסתכלו במקור 6א, הוא זה שקבע את פרס הילודה. פרס הילודה, שמעתם על הדבר הזה? הוא אמר, מענק של 100 לירות של ארץ ישראל, שתוענק על ידי מדינת ישראל, לאמא שמביאה 10 ילדים. אמא שמביאה 10 ילדים מקבלת 100 לירות ישראליות. למה? כדי לעודד, לעודד את הילודה בעצם, זה היה המטרה. אה? זה כלום, אבל לא זה בימינו. בתקופתם זה היה. לא יודע להשוות, אבל זה היה סכום נכבד. 1,000 שקל, כמה זה יצא? אין לי מושג, זה תלוי כמה היה עולה לחם, על פי זה אפשר, מוצרי יסוד. זה היה, תשמע, אם זה היה 100 שקל, כנראה שלא היו, אם זה היה 100 שקל, כנראה שלא היו. אבל זה לא רק זה, זה העניין, תשימו לב, במקור 6ב, תסתכלו אצלכם 6ב, אתם רואים? יש שם מכתב של ראש הממשלה, משה שרת, כן? ראש הממשלה, לכבוד הגברת, למטה, תסתכל למטה, כתוב בסוף, חתימה, משה שרת. יש לך אצלך מכתב בבית של ראש הממשלה, אחד מראשי הממשלה למיניהם? אז תאמין לי שזה שווה יותר כנראה, המכתב הזה, האות הערכה, כן, היחס, הכבוד שבן אדם מקבל, אנשים ב-10 ילדים, זה יותר גדול מאשר ה-100 לירות, זה לא העניין הכספי, זה האמירה, יש אמירה להביא ילדים, צריך להביא הרבה ילדים. היום בימינו תשמע דבר כזה בראש ממשלה, נותן, שולח מכתב אישי, תביא הרבה ילדים. למה? בן גוריון אמר, אם אנחנו רוצים בעצם שמדינת ישראל תמשיך להיות מדינה יהודית, חייבים להביא הרבה ילדים.
דוד בן גוריון אז אמר את זה בלי קשר למצוות פרייה ורבייה. הוא אמר זה הדבר הזה, הוא קובע את אופי המדינה. אז הוא קבע את הנקודה הזאת והמשיך אחר משה שרן, והדבר הזה התבטל עד שכבר הגיע החוק של קצבאות ילדים. כן, מי שמביא ילדים. שנת 1976, בתיאטרון חיפה, היה הצגה בשם קריזה, שבה הוא שמע השיר שכולכם מכירים, ילדים זה שמחה, עם טעות כמובן שצריך לומר ילדים זו שמחה או הם שמחה, אבל יהושע סובול שחיבר את, שחיבר את השיר הזה, שאלו אותו מה הפשר של השיר, אז הוא אמר ששאלתי את ההורים בעיירות פיתוח, למה הם מביאים כל כך הרבה ילדים, אז הם אמרו לי, ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה. אז במילים האלה שהם אמרו לי, ככה כתבתי גם כן במילים של השיר. עכשיו יש פה, מי שקורא את השיר, הוא רואה שיש פה סוג של הומור כזה, כן, יש פה איזושהי ביקורת, יש ציניות, כן. בהתחלה זה מתחיל עם תביאו שניים, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים. תקבלו שיקונים עם כניסה ומטבח, שני חדרים קטנים, תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים, תקבלו הנאה, כבוד מקרובים, הרי אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, לכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, כתוב בגמרא, לכו תשאלו את הרב, תביאו שישה, תביאו שבעה, תביאו שמונה ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נחמדים. יש פה ביקורת בעצם על הארץ שהיא לא דואגת למשפחות מצוקה שנמצאים בשיקונים, כן, שהיא לא דואגת להם מספיק. אמא יכולה להבטיח דברים ויכולה להגיד שהארץ היא צריכה בחורים נחמדים וטובים כדי שיפתחו את הארץ, אבל בסוף היא מזניחה את כל הציבור, את כל עדות המזרח והציבור הצפון אפריקאי וכו'. אז יש פה ביקורת, כן, עליהם. תביאו תריסר ולמה לא חי? טוב, זה כבר מתחיל במספרים מוגזעים, אז רואים בו שיש פה כבר כאילו ביקורת. עכשיו יש מי שאומר שהביקורת היא לאו דווקא על המדינה, אלא היא בנוסף גם כן על אותם הורים שמביאים בלי סוף ילדים ולא דואגים להם. אז השאלה, האם יש גבול? האם יש איזשהו היגיון? האם התורה אומרת, תביא בלי סוף, תביא חי, תביא 20? או שיש מקרים שאתה אומר, לא, אסור להביא. אולי אפילו מומלץ לא להביא, ואולי אפילו אסור. כן? אז מה עם הקריטריונים להביא? מה הגבול? כמה צריך להביא ילדים? מה המינימום? האם יש גדר מהתורה לכמה ילדים צריך להביא? האם יש מינימום? בסדר? אז ודאי, ההיגיון הבריא אומר, אמור להיות איזשהו גדר דאורייתא, אמור להיות איזשהו גדר דרבנן. אמור להיות מצבים שזה כבר לא ראוי להביא ילדים, לא יודע מה, יכול להיות שזה מצבים בריאותיים. האם מצב כלכלי, כן, אמור להיות פרמטר? פה השיר מבקר את המצב הכלכלי, שאומר שהם חיים בשיקונים, כן, אין להם לא מטבח ולא שתי חדרים קטנים ולא כניסה, הם גרים בשיקונים במעברות והם מביאים הרבה ילדים וכנראה שהם לא כל כך דואגים להם, ככה השיר מבקר אותם. וזה בדיוק מה שאומר בבית האחרון, אלוהים הוא גדול, קשה לו לסבול שאחד יקבל את הכל. אז לחבר'ה, לאליטה שמביאים קצת ילדים, לאחד הוא דוחף כסף, כוח וכיף, ולכם הוא נותן ילדים, אתם מלכים את זה, הוא לא יכול, גוש ברוך הוא לא יכול להביא אחד הכל. אז להם יש את המותרות ולכם יש ילדים, הרי ילדים זה שמחה, לא? מה יותר חשוב מזה? אז זה השיר הזה שמדבר על הילודה, שהוא מבקר מצד אחד את המדינה ומצד שני, אפשר לומר שהוא מבקר גם כן את ההורים שלא עושים חשבון, זאת אומרת אמור להיות גבול. אז מה הגבול? בעזרת השם, נראה בלי נדר פעם הבאה. אחד החששות הגדולים בימינו של הציבור, שהוא לא שומר תורה ומצוות, שהמדינה ביום מן הימים תהפוך להיות מדינת הלכה. לפי אחוזי הסטטיסטיקה, זה כבר אמור לקרוא ביום אחד. הם כבר חישבו את זה מתי זה יקרה. זה הסיוט הגדול. מתי המדינה תהיה עם רוב חרדי, או שהחרדי כבר יהיה להם עוצמה. כבר בימינו רואים שיש, לא רק החרדי, הציבור הדתי-לאומי, כל הציבורים הדתיים, יש להם עוצמה, יש להם כוח, יש להם השפעה בכנסת, חברי כנסת, זה עוצמה, זה כוח. אז הם משפיעים בעצם על אופי המדינה. אז הם מפחדים ואומרים, מנסים להילחם בציבור הדתי, והם מנסים למנוע את הדבר הזה, והם בינתיים בלב כבד ובחששות גדולים, אבל בינתיים החרדים לא דואגים, בינתיים הם שרים את השיר של אברהם טל, כן? הזמן עושה את שלו. תירגע, הכל בסדר, אנחנו לא ממהרים, כן? הזמן עושה את שלו, הוא מזור לכל כאב, כן? תירגעו, יהיה בסדר. אז פה במילים אני דרך אגב אומר יש פה כמה שורות שאני לא כל כך מסכים איתם, כן? פה בשיר הוא אומר, הזמן עושה את שלו והוא מזור לכל שכואב, אם לאלוהים לקח שישה ימים לברוא את כל מי שיש כאן, מי אני שמהר ונסה לשנות את הכל? כי הכל קורה ממילא ובתחושה כזו שכל דבר בא במקומו.
כן? אז דבר ראשון, האחריות היא עלינו, פה מהבית הזה, משמע כאילו, הכל קורה כבר ממלא, כן, הכל קורה מעצמו, למה תמהר? יש כאילו, הכל מכתוב כזה, אז זה לא נכון, האחריות היא עלינו, ולכן אדרבה, צריך למהר, אל תגיד אל תמהר, אלא אתה יכול להכיש את הגאולה, ואנחנו פועלים עם אל, כן? זה לא קורה מעצמו, אלא האחריות היא עלינו להכיש את הגאולה ולפעול עם אל. טוב, מה אומרת הסטטיסטיקה לגבי הציבור החרדי, הציבור הדתי, לעומת הציבור החילוני? תסתכלו אצלכם מקור 7. השוויון בין גוש נתניהו לבין מחנה השמאל מרכז, הוא בסוף סוגיה מתמטית. כן, כתבה שהייתה בוויינט יולי 2022, לקראת הבחירות של 2022. כשקצב הגידול השנתי של החברה החרדית עומד על כ-4% והציבור הסרוג לא הרחק מאחור, מדובר לכאורה בשאלה של זמן. על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לשנים 2018-2020, עמד שיעור הפריון הממוצע לאישה חרדית על 6.64 ילדים. טורף. לעומת זה, 3.92 לאישה דתית ו-1.96 לאישה חילונית. לפי עומדנים שונים, מספר החרדים בישראל עומד כיום על כמעט 1.3 מיליון איש. ומשקלה מהווה כ-13.5% מהאוכלוסייה הכללית, אבל ההשפעה העיקרית של כוחם הגדול לפוליטיקה הוא בכלל תורגש רק בעתיד, שכן מדובר חברה צעירה שמחצית מנה כיום ילדים, ונערים מתחת לגיל 16, חצי מהאוכלוסייה מתחת לגיל 13, שלזה השלכה עצומה בעתיד. שלהם עדיין אין זכות בחירה בזכות קצב גידול שנתי של יותר מ-4%, ולאור העובדה שמספר החרדים מכפיל את עצמו מדי 16 שנים, התחזיות הן שהוא יגיע לכ-2 מיליון בשנת 2030. אז יעבו 19% מאוכלוסיית ישראל. אז 2030 זה אוטוטו, אבל תבינו שאם זה ממשיך בקצב של כמעט 7 ילדים למשפחה, ולעומת זה הציבור החילוני פחות משתי ילדים למשפחה, אז זה רק שאלה של זמן עד שזה הולך להיות פה רוב. הולך להיות פה רוב בעצם של חרדי, רוב דתי, ואז בעצם אופי המדינה ייקבע על פי זה. אתם מבינים בעצם איזה עוצמה זה להביא חיים לעולם? זה משפיע הכל, זה משנה הכל, כן? גם בתור עם ישראל, שאנחנו רוצים להיות אור לגויים, ככל שיש לך יותר שליחים, יש לך יותר חיילים, אז ודאי, אתה יכול יותר לפעול למען קידוש השם, להיות אור לגויים. אז זה חשוב, כן? מלבד המצווה, אנחנו רואים שזה משפיע. נקודה נוספת, בקור 8, אמר רבי יוסי, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, שנאמר, כי רוח מלפני יעטוף, ונשמות אני עשיתי. יש כאן נקודה חשובה, שכל נשמה יהודית שיורדת לעולם היא מקרבת את הגאולה. אין בן דוד בא עד שיכלו כל נשמות שבגוף. יש אוצר של נשמות, וכל עוד האוצר הזה לא נגמר, המשיח לא מגיע. זאת אומרת, כל ילד שאתה מביא לעולם, אתה מוריד נשמה מהאוצר הזה, ככל שיש פחות נשמות באוצר הנשמות, אז ככה אתה מזרז את הגאולה. נקודה שנייה, זה שאני חושב שעם ישראל מופיע בשלמותו, דווקא, כשכל הגוונים של עם ישראל נמצאים פה, כמו שביציאת מצרים היינו 60 ריבו, כן? והיה צריך דווקא את המספר הזה, כדי שיופיע את כללות עם ישראל, וכל אחד יש לו את החלק שלו, כל אחד יש לו את האות שלו בתורה, באותו אופן, גם אנחנו, כל אלה שאנחנו מביאים, יש לו את האופי שלו, יש לו את המיוחדות שלו, כן? הוא מקרב את הגאולה בסגנון שלו, ככל שהתורה מופיעה, בעצם על ידי ציבור כל כך גדול, וכל אחד בעצם מאיר את האות שלו, אז ככה אנחנו הולכים בדרכה של תורה, וככה העולם פרה ורווה. ככה אומר החשוקי חמד במקור 9. מי רוצה לקרוא לנו? וזה בירד מה שאמר בן עזאי ונפסק בפנרור, שמי שחשקה נחשוב התורה פתום בירודיה. שני הדברים אלו שווים לקרב בגירולה. הוא מאמר גמרה בירמוד, אין בן דוד בא, שיש כל נשמות שבו. וגם אין בן דוד בא, עד שיתפשט כל התורה באלפי, שנגוע בסיניים שיתפשט בעולם. וזהו המשך הפסוק בתפועלת עשות ספרים, הם קץ וכולה והרבה הגיעת בשר, שזהו על פריה ורבייה, וזה שני הדברים המשכים. אז ברוך השם, לפני שראיתי את החשוקי חמד, חשבתי על שתי הדברים האלה, והנה אני ברוך השם רואה שהוא קישר את זה בדבר, במשפט אחד. דבר ראשון, אמרת הגמרא המפורסמת, שאין בן דוד בא, אתה מכיש את הגאולה על ידי, עצם זה שיש נשמה שהורדת על העולם, זה מכיש את הגאולה. ככה הקדוש ברוך הוא קבע. דבר שני, הוא אומר פה, מתי בן דוד בא? עד שהתפשט כל התורה שבעל פה, שנקבע בסיני, שהתפשט בעולם. כאילו הקדוש ברוך הוא קבע איזשהו גדר כזה, שצריך שיהיה תורה
איזשהו סך כללי של תורה שצריך להופיע בעולם. כל עוד אין את האנשים שלומדים את התורה ומופיעים אותה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה עדיין לא את הגאולה, יש עדיין מה לעבוד, יש עדיין מה לעשות. אז ככה אומר החשוקי חמד, אני חושב גם פה אנחנו רואים את החשיבות של כל ילד, כל ילד יש לו את האור שלו, את האופי שלו, את הנקודה שלו, את העבודת השם שלו, את התרומה שלו לעם ישראל, כל אחד ואחד. על מי אפשר לוותר? הרבה פעמים שיש ספק בין איש לאשתו להביא ילד או לא להביא ילד, אז בתחילה אתה אומר, לא יודע, יש לנו, אנחנו כבר שש ילדים, כבר די קשה, זה כלכלה, זה. ופתאום הם מחליטים להביא עוד ילד, יאללה. ואז בהתחלה קשה, באמת, הבית, שיש ילד חדש, הכל מתפרק, כן? כל היסודות מתפרקים. יש ילד חדש, רגע, אז מי עכשיו קם אליו בלילה? זה בנוסף, כבר היינו שש, צריך לטפל בהם, יש אבא ואמא אחד. זה התחלק ביניהם כל התורנות. ועכשיו פתאום נכנס נשמה חדשה, מערער את כל הסדר בבית. עוד יותר עבודה, עוד יותר קושי, עוד פעם נקום בלילה, עוד פעם כאבים, כאבים של יניקה, עוד פעם לחיף טיטולים, עוד פעם מורש וזה, ולא ישנים ועייפים. ואז עובר כמה חודשים, עוברים את הקושי הזה, והילד נכנס לתוך המשפחה, והוא נקלט, ואז האיש מסתכל על אשתו, והאישה על בעלה, ואומרת, תגיד לי, איך המשפחה שלנו נראית בלעדיו? מה, אני לא מתארת לעצמי את המשפחה בלעדיו, כאילו, איך הסתדרנו בלעדיו? ככה זה ממש, פחות ברוכות ילדים. כן, אפילו גם זה שתיים, ההבדל בין שתיים לשלוש, או שלוש לארבע. אתה אומר לעצמך, אחרי שהילד כבר נקלט, אתה אומר כאילו, מה זה, המשפחה שלנו בלעדיו, זה משפחה אחרת לגמרי. אז הרבה פעמים יש את השיקול הזה, שאתה, קשה, זה. אבל פתאום אחרי שהילד מופיע, אין דבר כזה שההורים מצטערים. כן, דוקטור חנה קטן, שהיא רופאת נשים, מומחית בתחום שלה, בתחום הגניקולוגיה, והיא אמרה שהרבה פעמים, היא דיברה עם נשים, כן, הראה מחקרים, היא עוסקת בתחום, היא רופאת נשים, מומחית. הרבה פעמים נשים מפילות, והיא אומרת, אני לא מכירה אישה שזה לא ישאיר לה צלקת בחיים. כי סוף סוף, ההפלה, אתה רואה את העובר עכשיו יוצא. בדרך כלל שאתה עושים הפלה, זה טראומה, זה נזק נפשי. כאילו בונה, היה פה יצור חי בתוך הגוף שלי, ואני פשוט הרגתי אותו. וזה משאיר צלקת, הקושי ל... להתגבר על זה וסוג של להמשיך הלאה, זה משאיר תמיד איזשהו צלקת אצל אישה שהפילה. והיא אומרת, לעומת זה נשים שהיה להם ספק אם להפיל או לא, ובסוף הם החליטו להשאיר, אני לא מכירה אישה אחת שהתחרתה על הדבר הזה שהיא החליטה להשאיר את הילד. כן? לא מכירה אישה אחת שהיא החליטה, שהתחרתה, כן? על להשאיר את הילד. עד עכשיו דיברנו על החשיבות, למה? על הפריאה הובייה, כן? כמה זה חשוב. בוא נראה, מי שלא עוסק בפרי הרבייה, כמה זה חמור. אומר הטור, מקור 10, חבוד, קובי, אתה רוצה לקרוא לנו? כן. תור, איזה יכול פרי הרבייה, סימן, דבריו שמושה, עוד לכן חייב כל אדם ניסה אישה כדי לבחון ולרוגות שכל מי שאינו עושים בפרי הרבייה כאילו שופך דם נכתיב שופך דם האדם וסמיך לי ואתם תראו רבו וכאילו מבעט אדמות כאילו מבעט בנורות נכתיב כאילו צלם אלוקים עשה את האדם ואתם רבו וגורם לשחילה שתסתלק בישראל. כן, אז עוד גמרא ש... הטור בעצם פוסק את הגמרא, את ההלכות שלו על פי הגמרא הבאה ביבמות סמך ג' שיש מחלוקת מי שעוסק בפרי הרבייה כמה זה חמור. אז רבי אליעזר אומר כאילו שופך דמים, רבי יעקב אומר כאילו ממעט הדמות, בן עזאי אומר כאילו שופך דמים וממעט הדמות. יש גמרא אחרת שממנה הטור למד שהוא גורם לשכינה שתסתלק. אז אם ככה הטור אומר שהוא פוסק את השלוש דברים האלה ואומר מי שלא עוסק בפרי הרבייה כאילו שופך דמים, כאילו ממעט הדמות וגורם לשכינה שתסתלק מישראל. כן, תבינו כמה זה חמור, הטור, כמה הוא אומר, כן? אז למה זה כאילו שופך דמים? תגידו לי אתם, מה הרעיון? למה מי שמפה את פרי הרבייה כאילו שופך דמים? זה השם הפוטנציאל, נכון? יכלת להביא חיים, לא הבאת חיים. טוב, אז לא הרגת בן אדם, אבל גם לא החיית אותו. אבל יכלת להחיות, זה היה בכוחך. אמרנו, הקדוש ברוך הוא בלעדיך, לא היה מביא את הילד הזה. רק אתה ואשתך והקדוש ברוך הוא, שלושתכם ביחד, שתגיעו להסכמה, יכולים להביא את הנשמה הזאת. אם אחד מהשותפים אומר לא, אז הכל בטל. יש פחות נשמה בעולם. אז ודאי זה כאילו שופך דמים.
כאילו ממעט הדמות. מה זה ממעט הדמות? מה זה אומר ממעט הדמות? כאילו מה? הוא ממעט בהופעת השם בעולם. כן, כאילו הוא מחבל בתוכנית של הקדוש ברוך הוא. אתה מחבל, בן אדם שלא מביא ילדים, כאילו הוא מחבל בהופעת השם בעולם. ככה אומר הטור, ככה אומרת הגמרא. ודבר אחרון, גורם לשכינה שתסתלק. למה? אז אמרנו שכל נשמה מישראל, מה היא עושה? היא מוסיפה תורה, היא מקדמת את העולם, היא מקדשת שם שמיים. אתה בעצם חיסרת ממדרגת עם ישראל נשמה. חיסרת כוח. הורדת חייל בצבאות השם. אותו אחד שמנע מלהביא ילד לעולם, כאילו גורם לשכינה, כי הקדוש ברוך הוא שוכן על מה? על ישראל. ככל שיש יותר יהודים, ככה השכינה יותר מופיעה. על 60 ריבו יש שכינה עצומה. אז אותו אחד שהוא ממעט מאחד, אז הוא ממעט את השכינה מישראל. יש סיפור מוכר שאתם מכירים עם ישעיהו על החומרה של מי שנמנע מפריאה ורבייה, עם הנביא ישעיהו והמלך חזקיהו שהוא נמנע מפריאה ורבייה. בישעיהו פרק למתחת פסוק א', מקור 12 ב', בימים ההם חלך חזקיהו למות ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא ואומר אליו, כה אמר השם צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. תשימו לב, הגמרא אומרת מי שלא עושה פריאה ורבייה חייב מיתה. והנה פה בדיוק הנה הראיה לדבר מישעיהו שלא רצה להביא ילדים לעולם ו... אומר לו הנביא, אתה חייב מיתה על הדבר הזה. אמר לו, למה? היה תירוץ טוב למלך חזקיהו. מה היה התירוץ שלו? הוא ראה ששתי ילדים שהוא יוליד, הם יהיו רשעים, אז הוא עשה חשבון. הוא אמר, מה לי להביא ילדים רשעים? בשביל זה אני מביא ילדים לעולם. הגמרא פה באה להדיר שאפילו שאתה רואה שהם רשעים, מה לך להתעסק ב... חשבונות של הקדוש ברוך הוא. אתה תעשה מה שמוטל עליך. ככה מספר את הגמרא בברכות דף י' עמוד א', ואז, אבל סוף סוף הקדוש ברוך הוא גזר עליו, הנביא אמרנו שהוא חייב מיתה, אז מה אמר לו המלך חזקיהו? בן אמוץ, איך הוא אומר לו, מה הלשון? בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. כך מקובלני מבית אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, כן? בסופו של דבר באמת הוא נתן את הבת שלו, התחתן, והביא את אותם ילדים כמו שהוא צפה, שיהיו רשעים, כן? אז הוא הביא את אותם ילדים לעולם, והנה למרות שבאמת התגשם בדיוק איך שאמר, אנחנו רואים פה עדיין, למרות זה הקדוש ברוך הוא, הוא לא מוותר על הדבר הזה, כן? הוא אומר חייב להביא ילדים לעולם, אותו דבר אנחנו רואים על החומרה של מי שלא מביא ילדים לעולם, שהוא חייב מיתה, מי שיש לו את היכולת ולא מביא, מאר ועונן, כן, מהבנים של יהודה, מקור 12 ד' וכך יהודה אישה לאר בכורו, ושמה תמר, ויהי אר בכור יהודה רע בעיני השם ומתהו השם, ואומר יהודה לעונן בוא אל אשת אחיך ויבם אותה והקם זרע לאחיך, וידע עונן כי לא יהיה הזרע, והיה אם בא אל אשת אחיו ושיחת ארצה, לבלתי נתון הזרע לאחיו, נתון זרע לאחיו, והרע בעיני השם אשר עשה והאמת גם אותו. כן, רואים פה שקדוש ברוך הוא בעצם על אותם אחים ער ועונן שלא רצו להביא ילדים, שהוא מחליט לא פחות ולא יותר להרוג אותם. סך הכל נמנעו מלעשות מצוות עשה. הם ביטלו עשה. למרות שהם ביטלו עשה, קדוש ברוך הוא רואה את זה בחומרה וממית אותם. אותו דבר גם כן על דור המבול. והנה נשחטה כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה זה השחית כל בשר? היו באים על כל חיה ומוציאים שכבת זרע לבטלה. מאיפה לומדים את זה? שנאמר ושיחת ארצה. זה נאמר אצלנו בדיוק בסיפור של ער ועונן, ושיחת ארצה, אז גם שם כתוב שהם שיחתו את זרעם. אז על הדבר הזה גם כן זה היה חלק מהעבירות שהביאה להם מבול. אז ראינו מצד אחד את המעלה, את החשיבות, הן מבחינת הטעמי המצוות, שזה כדי ליישב את העולם. כן, הקדוש ברוך הוא חפץ ביישוב של העולם. אמרנו שאיך להביא חיים זה טוב. כן, נגד התפיסה... המתפתחת ומתקדמת כאילו המערבית שאומרת שמי אמר שחיים, מערערת גם על זה, מי אמר שחיים זה טוב. אנחנו אומרים שחיים זה דבר טוב, כי הקדוש ברוך הוא מלך חפץ בחיים. אז אנחנו מתחקים אחריו ורוצים להביא חיים לעולם. ואמרנו שאין משיח בא עד שיאכלו כל נשמות שבגוף. ואמרנו שקומת ישראל השלמה מופיעה דווקא כשכל הנשמות של עם ישראל, שכל אחד מאיר את האות שלו, ככל שיש יותר תורה, יש יותר שמירת תורה ומצוות, ככה אנחנו מקרבים את
גאולה, ומצד שני אמרנו גם כן באותו עניין, אמרנו גם כן שזה משפיע כמובן על אופי המדינה, כן, מה יהיה פה, מה יהיה פה בעתיד, יהיה רוב יהודי, רוב ערבי, האם יהיה פה מדינה יהודית דתית, או מדינה חילונית, כן, זה המלחמה האמיתית, הילודה, ודבר שני, אחרון, ראינו מצד שני כמה זה שלילי לכאורה, להתעסק בלא להביא, כן? לא להתעסק בפריאה ורבייה, כמה הקדוש ברוך הוא אומר שזה דבר שלילי, עד כדי כך שהוא חייב מיתה. אז פעם הבאה, בעזרת השם, נמשיך ונראה את הנקודה ההלכתית, האם יש גדר, כן? האם יש גדר הדבר הזה, האם יש נקודות גזרה, האם יש גבולות, ששם אתה אומר, טוב, או האם אתה אומר, שמה, כל עוד לא הבאת, כל עוד אתה יכול להביא, 10, 11, 12, אולי חי, אולי 20 גם, אז אולי עד שלא הבאת את ה-20, אז אולי אתה עדיין לא פטור, אולי עדיין חובה עליך להביא עוד. אז נראה בדיוק בעזרת השם, בלי נדר, נראה פעם הבאה מה הגדרים. חזקים וברוכים.